קדים, תכשיטים ואוצרות ארכיאולוגיים בני מאות ואלפי שנים נמצאים ממש לידינו ומחכים שמישהו יגלה אותם. איך? זה יכול לקרות. בטוח על כך שהיא בת כמה מאות שנים. ספינת תובלה שטבעה מול חופי בתוך המים, יש כאן עשרות ספינות טרופות. חוף טנטורה הוא ממש בית קברות לספינות שטבעו. מוזיאון, בהבדל אחד, הכל מתחת למים. כולם מתנדבים מהארץ ומן העולם שאוהבים צלילה וארכיאולוגיה. זה ממש יפה על כל שולחן היום. אל תגיד זה בטלוויזיה, אז מחר יש פה 5,000. או זה צריך להיות במדבר, נורא יבש, זה דברים נשמרים היטב, או... את התורן שלה. אונייה מהמאה השביעית שטבעה לפני יותר מ-1200 שנה. לפני שנה אגב, גם הצלעות שלה הוא הביתה. ולכן צריכים לעבוד בזה. אתה עובד עם אוויר מוגבל לשעה, אתה עובד עם ים מוגבל עד יום חמישי. היחידה לכך שזה היה נמל פעיל בימי שלמה המלך, בתקופה הכנענית לפני יותר מ-3,000 שנה, קבורה היום מתחת צולל יכול לרדת בנקודה כלשהי ולעשות למעשה מסלול מסודר. עם 20 טון מסחר, תלוי רק ברוח, והסערה סורק אותך לחוף. גם הצוללים המתנדבים עוד עשרות ספינות תרופות עליהן יודעים. ומי יודע מה עוד יגלה הים בקיץ הבא. הם אפילו לא הצליחו להוכיח שזה הנמל העתיק של דור. שאלה, מה תעשה מדינת ישראל עם המוזיאון התת-ימי הטבעי הזה? יש הרבה חלומות על המקום הזה. זה החוף הכי יפה בארץ, בין היפים ביותר בעולם. אפשר מיד לעשות פה מרכז מחקר עולמי, בינלאומי, לים. זה מה שהייתי רוצה לראות כאן. בינתיים מה שאני רואה כאן, אתם רואים בעצמכם. בינתיים, בזמן שיאק נכנס לעוד צלילה, מסתירים את החברים שלו מאחורי בד ענק, כדי שלא יפריעו לגן האירועים שממוקם בחוף. מי יודע מה מצפה לארכיאולוגים שלנו בקיץ הבא.